What's your favorite number? Mine 69. Yo, בורשה גלה קאבים זה מלכה פרש מהפוקה, איי. בא מלמעלה הופך את הסלטה בדוק שנדפקת, איי. גל מלכה על הפלטה, ביצ'יז מזיזות הבודי. אין יודעות שיש דיבור חריף, אף פעם לא מונוטוני. כי צפוני קרמי אלי, מכתיב פה את הטונים. All CNI, לא מתעסקים בבונים. שוברים כל מועדון והם עוד משלמים לנו. עדיין הם שם לבד וכל הכוסיות איתנו. ידיים להביא! מי שלא מאמין את הדיבור הוא בטח לא שמע עדיין כי כמו זה סקסי בסיפור הזה ידוע שהבסים יסרפו לך את הגוף כשהוא הפיק את זה סטטיקה לליריקה גם מבדיקה פיזיקה הוכיחה שאין מצב להפיק את זה ולמה כל הדרמה כבר כבר חשבת שסבבה לנסות להפיק את זה צריך טיפה חמצן גל מלכה בעמדה מוכן מי שלא מתאים לו לעוף שיפרוש עכשיו כולם ביחד די ג'י תן לנו בראש